פרק ד' איכה יועם זהב, ישנה הכתם הטוב, תשתפך נבני קודש בראש כל חוצות, בני ציון היקרים המסולאים בפז, איכה נחשבו לנבלי חרס, מעשה ידי יוצר. גם תנים חלצו שד, הניקו גוריהן, בתעמי לאכזר כיעני במדבר. דבק לשון יונק אל חיקו בצמא, עוללים שאלו לחם, פורסן לאם. האוכלים למעדנים נשמו בחוצות, האמונים עלי תולה חיבקו אשפתות, ויגדל עוון ותעמי מחטאת סדום, ההפוכה כמו רגע ולא חלובה ידיים. זכו נזיריה משלג, צחו מחלב, אדמו עצם מפנינים, ספיר גזרתם. חשך משחור תורם, לא ניכרו בחוצות, צפד אורם על עצמם, יבש היה חעץ. טובים היו חללי חרב וחללי רעב, שהם יזובו מדוכרים מתנובות שדי. ידי נשים רחמניות בישלו ילדיהן, היו לברות למו בשבר בת עמי. כילה אדוני את חמתו, שפך חרון אפו, ויצאת אש בציון, ותאכל יסודותיה. לא האמינו מלכי ארץ וכל יושבי תבל, כי יבוא צר ואויב בשערי ירושלים. מחטות נביאיה, הבונות כהניה, השופכים בקרבה דם צדיקים, נעו עברים בחוצות, נגואלו בדם, בלא יוכלו יגעו בלבושיהם. סורו תמא קראו למו, סורו סורו אל תיגעו, כי נצו גם נעו, אמרו וגויים לא יוסיפו לגור. פני אדוני חילקם, לא יוסיף להביטם, פני כהנים לא נשאו, וזקנים לא חננו, עודנו תכלנה עינינו, אל עזרתנו הבל, בציפייתנו ציפינו אל גוי, לא יושיע. צדו צעדנו מלכת ברחובותינו, קרב קיצנו, מלאו ימינו, קיבה קיצנו. קלים היו רודפינו מנשרי שמיים, עלי הרים דלקונו, במדבר ערבו לנו. רוח אפנו משיח אדוני נלכד בשחיתותם, אשר אמרנו בצילו נחיה בגויים. סיסי ושמחי בת אדום יושבת בארץ עוץ, גם עלייך תעבור כוש, תשקרי ותתערי. תם עוונך בציון, לא יוסיף לעגלותך, פקד עוונך בת אדום, גילה על חטאותייך.